טוב, הנה אנחנו צובעים. שימו לב עם הרולר. זה עבודת יד. אתם רואים? הרולר נכנס לפוגות. גם הפוגות נצבעות. מה שלא נצבע, עוברים על זה ב-X כמה פעמים עד שהצבע חודר לתוך הפוגות. ואז גם הפוגות נצבעות. הפסים האלה. זה מאוד חשוב שהפוגות נצבעות, זה מאוד מאוד חשוב, את לא יודעת כמה, טוב? כי היתרון בזה שפה אף פעם לא השחיר לך הרובע, ואת גם לא צריכה להחליף את הרובע. הבנת? אז זה יתרון חשוב מאוד, שהפסים האלה נצבעים. זה לא קל לצבע את הפסים האלה, את יודעת? כי צריך לעבור. כאילו זה צריך לעבור ממש, קובייה קובייה, את רואה? כן. כדי למלות. עבודה קשה יש לך. מאוד. למלות, ואם לא מתמלא, אז אתה עוד פעם ועוד פעם שזה מתמלא. זהו, זה הצביעה, זה הצביעה האפוקסית. אפרופו, העליתי לך את הסרטון של השירותים כבר ביוטיוב. מזמן. אז עשיתי עריכה. זה נראה ממש ילס. נראה ממש... זה עדיין יסוד. כן. ונתחיל לקבל. את רואה את הלבן איזה אור זה נותן כבר. חבל על הזמן, זה פותח את הכל. שכבר ראשונה, אבל זה... רואים שזה הולך לפתוח הכל. כן. אנרגטית. לגמרי. זה פותח. או, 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 או. טוב, אני מפסיקה. כן, כן.